כמהנדסים, אנחנו תמיד מחפשים רעיונות חכמים ופתרונות לבעיות סבוכות. יצירתיות יכולה לקות בנו בכל רגע נתון. כילד, אני תמיד אהבתי לשחק באבני הרכבה, או לגו. היכולת הזאת לקחת כמה אלמנטים מוכנים מראש, ולחבר אותם יחדיו בכדי לייצר משהו חדש, תמיד ריגשה אותי. גם כמהנדסים, אנחנו לפעמים לוקחים דברים קיימים, ונעזרים בהם כדי לייצר משהו חדש. אבל אם ההתפתחות הטכנולוגית סביבנו, ואם המתבר לייצר דברים חדשים ומהפכנים כל הזמן, האם אנחנו עדיין יכולים לעשות שימוש באלמנטים מוכנים, או שמא עלינו לחפש בלוקים חדשים תמיד? ואיך אנחנו עושים זאת מבלי לבזבז המון זמן? אני רוני פר, והיום משוחח על סימולציה של מערכות רב-תחומיות, או מידול פיזי של מערכות בעזרת סימסקייפ, או איך שאני קורא לזה, לגו על סטרואידים המיועד למהנדסים. כמה נקודות קטנות לפני שנתחיל. במידה ויש לכם שאלה, אתם יכולים לשאול בחלון המתאים, כאן, מימין לי. שאלות יקבלו מענה בצורת טקסט ומהלך ההרצאה, ובדקות האחרונות של הסשן הזה, נפתח את המיקרופון ונענה על כמה שאלות נבחרות. אז תרגישו חופשיים לשאול לאורך כל ההרצאה. את קובץ המצגת, ההדגמות שאני עושה בהם שימוש וכמובן מידע נוסף, תוכלו להוריד מחלונית המקורות מידע נוספים. ולבסוף, אשמח אם תכתבו לי בחלונית הצ'אט האם אתם ממדלים או מסמלצים היום את המערכת שלכם, ואם כן, כיצד. כשאנחנו מדברים על מידול של מערכת, ניתן לפרוס את הגישות השונות על גבי ציר זה. בקצה השמאלי של הציר, אנחנו יודעים בדיוק כיצד למדל את המערכת מבחינת סט המשוואות. בקצה הימני, אנו נעזרים במידע שמגיע מתוך מדידות בכדי לייצר מודל מתאים. החלק השמאלי הוא לרוב די ברור. מאחר ואנחנו מכירים את המשוואות, אנחנו רק צריכים לממש אותן. אפשר להיעזר ביכולות תכנות, סביבת בלוקים, שפות מידול מתאימות וכמובן שיטות סימבוליות. אחד העזרים היותר חדשנים כאן הוא הנושא דווקא של רשתות פיזיקליות. רשתות פיזיקליות מאפשרות לנו למדל באמצעות רכיבים, וכל המשוואות למעשה נפתרות מאחורי הקלעים. בדיוק כמו שאנחנו בונים מעגל חשמלי מרכיבים אמיתיים, מחברים לחשמל ובודקים בעזרת סקופ מה התוצאה, גם כאן אנחנו עושים בדיוק למעשה את אותו דבר. בחלק הימני אנו לוקחים מדידות שבוצעו על גבי המערכת עצמה. כלומר, חלק זה יותר מתאים למדל מערכות שכבר קיימות, אך אנחנו רוצים לייצר מהן מודל מתמטי שניתן להריץ בסימולציה. כי הרי ראינו קודם שיש יתרונות רבים בסימולציה על פני מערכת אמיתית. כאן אנו נעשה שימוש בשיטות סטטיסטיות, רשתות ניורונים ובגישת System Identification בכדי לייצר מודל מתמטי מתאים. כמובן שניתן גם לחבר בין הגישות השונות, ובמרכז הציר אנו רואים שיטות, למשל כמו Parameter Tuning, שלמעשה לוקחות תבנית של מודל קיים, שפיתחנו בעזרת משוואות מתמטיות, ולמעשה מחיילות את הפרמטרים האמיתיים שלהם מתוך המדידות שבוצעו בפועל. בסביבת הפיתוח של MATLAB, אנו כמובן תומכים בגישות שונות אלו בעזרת כלים מתאימים, ויודעים גם לייצר ממשק לשפות וכלים נוספים. אז כפי שציינו, בחלק השמאלי של ציר גישות המידול, אנו למעשה נכיר את הבעיה מבחינה מתמטית, וכמובן נכיר מאוד טוב את הדומיין עצמו. אם אנו יודעים לתאר את הבעיה בצורה טובה, נוכל לכתוב קוד בכדי לפתור אותה. המטרה שלנו לרוב תהיה לבחון תכנון חדש, או לבחון כיצד פרמטר מסוים משפיע על המערכת. למשל, עבור מידול של מנוע שמסובב איזשהו ציר סיבובי, נוכל לכתוב את סט המשוואות המתארות את המערכת, ואז לפתור אותן בצורה כלשהי. ולאחר מכן נשתמש בשפה שהכי נוח לנו בכדי לממש את הפתרון של המשוואות, כמו שכאן אני מראה לכם את זה בסימולינג. אז אם אנחנו מכירים את הפיזיקה של הבעיה, ניתן לפתור אותה בצורה זו, ואז לשנות את ערכי המסה או האינרציה ולבחון כיצד זה משפיע על המערכת עצמה. למעשה כאן אנו כותבים משוואות הספציפיות לבעיה שלנו. אבל מה קורה אם שכחנו איזשהו אלמנט, או אם מישהו הוסיף אותו בשלב מאוחר יותר? אם זה קורה, אז כנראה שאנחנו נצטרך לכתוב מחדש את סט המשוואות ולפתור אותן שוב. כשאנחנו מדברים על רשתות פיזיות, אנו צריכים להכיר את הפיזיקה של המערכת, ואנו נעזרים ברכיבים מוכנים מראש שמתארים את הרכיבים שאנו עושים בהם שימוש. כאן ניתן לראות למשל את המסה של המנוע ואת המסה של העומס, לא בתור פרמטר M, אלא בתור רכיב שמחובר למערכת עצמה. כנ"ל לגבי שיכוך או ריסון ושאר האלמנטים שמופיעים במערכת. באופן כזה אנחנו יכולים לייצר רכיבים ולא רק סט משוואות. כאשר אנו עובדים עם רכיבים, ניתן כמובן לשכפל אותם ולחבר אותם באיזו צורה שנבחר. ממש כמו אבני בניין או אבני לגו. תהליך זה הוא יותר כללי ויותר גנרי ולא מוכוון ספציפי עבור הבעיה שלנו. היה ונתקלנו במצב שבו אנחנו צריכים להוסיף אלמנט נוסף, פשוט נוסיף אותו. ומה קורה לסט המשוואות שצריך לפתור? הן למעשה נמצאות מאחורי הקלעים ונפתרות עבורנו על ידי הכלי עצמו. אגב, לרוב זה קורה בשיטות של אנליזה מודלית, ששיטה הזו היא מבוססת מטריצות. ובמקרה, אנחנו מכירים סביבה שהיא מאוד, מאוד נוחה ומאוד פשוטה לפתרון משוואות שמתוארות בסביבה של מטריצות.
נראה לי שגם אתם מכירים כזאת, לא? בחלק הימני של הציר, אנו לוקחים מערכת קיימת ומייצרים עבורה מודל. ייתכן ואנו לא מכירים את הפיזיקה או לא יודעים כיצד היא בנויה. תחשבו על המערכת כמעין קופסה שחורה שאתם רוצים להוסיף אותה לסימולציה שלכם. אבל המערכת עצמה כן זמינה לכם. האפשרות שלכם היא להריץ בדיקות ולהזריק סט נתונים לתוך המערכת בכדי לבחון כיצד היא תגיב. יש לכם מנוע כלשהו, אתם נותנים לו מתח ובודקים כיצד הוא מגיב. מפעילים כוח ובודקים כיצד המסה מגיבה. בצורה כזו ניתן לקחת סט של מדידות ומתוכן לבנות את עקום העיינות של המערכת. מתוך עקום זה ניתן לייצר מודל שישקף בקירוב רב את המערכת עצמה. ואז בעצם מודל זה ישרת אתכם במהלך הסימולציות. יש לזכור שזהו קירוב של המערכת ולא המערכת עצמה, ולכן גם התוצאות יהיו בקירוב רב כמו של המערכת עצמה. בגישה זו אנו לרוב נעבוד עם מערכות שכבר קיימות. אנו כמובן נזקק לסט נתוני המדידות, ותהליך זה יכול לארוך זמן רב ואפילו לפעמים להיות קצת מסוכן למערכת עצמה. כמובן שלא נוכל לשנות את המערכת עצמה בעקבות הפעולות האלו, אך נוכל לבחון אותה בעצם בצורות רבות נוספות. וכאן נכנסת לתמונה סימסקייפ, בתור שפה שמאפשרת למדל ולאפיין מערכות פיזיות. סימסקייפ מאפשרת לכתוב בצורה פשוטה ונוחה את הדינמיקה והשינויים החלים במערכות פיזיות רב תחומיות שמאופיינות באקוזליות. כלומר במערכות שבהן יש ממשק של פעולה ותגובה בין כל שני אלמנטים. למשל במערכת מכנית, אם אני מפעיל כוח על חלק כלשהו, אז הוא בתורו מפעיל עליי כוח חזרה. כשאני מדבר על סימסקייפ, אני מדבר למעשה על כמה דברים. קודם כל, אני מדבר על הרחבה של סימולינג, כלומר אוסף של בלוקים שמאפשרים לתאר מערכות מסוגים שונים. שנית, סימסקייפ מאפשרת לי ליצור בלוקים חדשים על ידי שפת תכנות ייחודית הדומה למטלאב, ואנו נראה דוגמה לכך בהמשך. מאחר והיא חלק אינטגרטיבי של סביבת מטלאב, אני יכול להשתמש בכל היכולות הקיימות של סימולינג, כמו לייצר היררכיה, להוסיף תמונות ותיאור, הצעה של ריצה בעזרת יצירת קוד, וכמובן ניהול ומעקב אחרי המודלים לאורך כל הליך הפיתוח. ולבסוף, סימסקייפ משמשת גם כסביבת הבסיס לכל הכלים המתקדמים שמאפשרים מידול פיזי. השימוש ברכיבים פיזיים בעלי יחידות וגדלים אמיתיים, השימוש בפותרנים ייחודיים לפתרון מהיר יותר של המשוואות מאחורי הקלעים, וכמובן היכולת לחבר בצורה פשוטה בין התחומים השונים. בצורה זו אנו מספקים יכולות מתקדמות ויהודיות. למשל, סימסקייפ אלקטריקל הוא כלי שמאפשר לתכנן מערכות חשמליות חד ותלת פאזיות, והיכולות שנמצאות בו בצורה טבעית הן למשל היכולות לחשב הרמוניות והשפעה על הרשת, לחשב תדרים פעילים, לבדוק נושאים של load flow ולבדוק תקלות והפרעות ברשת החשמל. בדוגמה הראשונה שלנו, אנו נראה כיצד ממדלים מנוע חשמלי. מנוע חשמלי בנוי ממספר אלמנטים חשמליים ומספר אלמנטים מכניים. אלמנטים אלו מאופיינים בפרמטרים שמשתנים בין מנוע למנוע ומשתנים לפעמים אפילו כתלות בטמפרטורה, בשחיקה ועוד תופעות אחרות. אנו לרוב מגדירים מספר פרמטרים בכדי לתאר תכונות אלו שמפרידות בין מנוע למנוע, למשל R, L, KI וכדומה. כאשר זורם זרם בתוך החלק החשמלי של המעגל, הוא מתורגל לתנועה סיבובית או מומנט בחלק המכני של המערכת. התנהגות זו מתוארת בצורה די טובה על ידי סט המשוואות הללו, אחת עבור החלק המכני ואחת עבור החלק החשמלי. שימו לב שהזרם הוא פרמטר שמשותף לשתי המשוואות, כלומר המשוואות האלה בעצם הן מצומדות אחת לשנייה. כמובן שמאחר ואנו מכירים את המשוואות, אז אין בעיה לפתור אותן, ואז לממש את הפתרון, למשל כמו פה בסביבת סימולינג. כשנסתכל כעת לצורת הפתרון בעזרת סימסקייפ, אז אנחנו נחבר את רכיבי המערכת עצמם ולא את המשוואות. היתרונות של עבודה בגישה כזו הם ברורים למדי, כלומר אנחנו עוסקים במידול הבעיה והמערכת עצמה ולא במשוואות שמתארות אותה. מאוד אינטואיטיבי ומאוד קל לתקשר את המודל ואיך שהוא בנוי למהנדסים אחרים או מפתחים אחרים. ניתן בקלות להוסיף רכיבים נוספים. אוקיי, אז בואו נעבור לדוגמה עצמה. אני מזכיר לכם שאם יש לכם שאלות, ניתן לשאול בחלונית המתאימה. אז בכדי להתחיל לעבוד בסביבת סימסקייפ, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להיכנס לתוך מטלאב שלנו כמובן, ולפתוח מודל חדש, או שאני יכול לעזור בפקודה SSC New, כלומר סימסקייפ New, ומה שאנחנו נקבל בעצם זה מודל חדש, ובתוך סביבת סימולינג, כאשר הוא כבר מכיל בתוכו כמה בלוקים, הפוטרן שלנו גם מכיל פוטרן שמתאים לעבודה עם מערכות פיזיות, וכמה מתרגמים כאלה בין סביבת סימולינג לבין סביבת סימסקייפ. תכף נתחיל לראות בדיוק איך עושים בזה שימוש. אז בואו נתחיל קודם כל בלשים את התמונה של מה שאנחנו רוצים למדל, רק כדי שיהיה לנו יותר נוח לעבוד עם זה. אז הנה המנוע שלנו.
אוקיי? סתם בתור רפרנס. אוקיי? אני חושב, אני חושב, יש נגד, יש סליל, יש מקור מתח, יש איזשהו אלמנט שמתרגם מאלמנט, מסביבה חשמלית לסביבה מכנית, וכמובן יש את האלמנט המכני עצמו. אוקיי? אז סינסקייפ בעצם נמצא תחת הנבט של הספריות שלנו, תחת הסביבה של סינסקייפ, פה אפשר לראות את כל הבלוקים של הפונדשן לייבררי, כלומר של הסביבה של סינסקייפ עצמה, וניתן לראות שיש לנו פה כמה תתי ספריות של אלמנטים בתחום החשמלי, תחום הגז, הידראוליקה, מגנטיקה וכדומה. תחת כל ספרה כזאת בעצם מלאה מתתי ספריות, כלומר אלמנטים, סנסורים וסורסס, למשל פה בדוגמה של האלקטריקה. אז בכדי להוסיף אלמנט של נגד וסליל לתוך המעגל שלנו, אני אלך לתוך ה-Electrical Elements, אני אבחר ברזיסטור, ופשוט אגרור אותו לתוך הקנבה שלי, לתוך סביבת הסימולציה. אני יכול כמובן גם להוסיף עוד אלמנטים בצורה נוספת, למשל ידי כפתור אלמני על הבלוק, והוספה לתוך המודל. אני צריך להוסיף גם את החלק הזה שמתרגם בעצם בין הסביבה הסיבובית לסביבה החשמלית שלי, נוסיף את זה גם, ונוסיף גם סנסור, למשל את מד הזרם שלנו, ובתור מקור מתח אני אוסיף מקור מתח נשלט, קונטרול וולטג' סורס, נוסיף אותו גם לתוך הקאנבס. זו כמו שאני צריך לעשות קצת לחבר את המעגל בצורה מתאימה, אוקיי, את הנה הנגד שלנו, הנה הסליל, הנה המתרגם, מקור מתח המשלט, וכל האלמנטים שאני צריך. כל שנשאר לי רק כמובן רק לחבר אותם, אז בואו נחבר אותם אחד לשני, אוקיי, כמובן בצורה טורית. ודבר אחד שחסר לנו ברכיבים חשמליים כבר, זה נושא של אדמה, או נושא של רפרנס, של נקודת ייחוס בעצם של מתח. אז אני פשוט אלך שוב ל-Electrical Elements, ואבחר Electrical Reference. אוקיי? אז בזה בעצם סיימתי למדל את הסביבה החשמלית שלי. בואו ניגש עכשיו לסביבה המכנית. אז מתוך הסביבה המכנית, אני אלך ל-Rotational Elements, אני אבחר באינרציה, שבעצם מייצגת לי את ההתנגדות של הציר, או את האינרציה של הציר. ואני אשים גם פה, כמו בדיוק כמו במערכת חשמלית ובמערכת מכנית, יש לנו איזשהו רפרנס שצריך להתייחס אליו. אוקיי? אז אני אחבר את זה בצורה כזאת, נסובב טיפה את האינרציה. ומעניין אותי לראות את מהירות הסיבוב של הציר, אז אני אחבר גם כאן סנסור של מהירות סיבובית. אז נלך למכניקל סנסור, ולישן רוטיישנל מושן סנסור. אוקיי? אז בעצם הסנסור הזה מאפשר לנו למדוד מהירות, גם מהירות זוויתית וגם זווית. אוקיי? והרפרנס שלנו נחבר לתוך אותו רפרנס. עכשיו, כשזוכרים שדיברנו, אמרנו שסימולינק בעצם היא סביבה שהיא חסרת יחידות, אבל בתוך סימסקייפ, בתוך האלמנטים האלה, בעצם זורמים זרמים ומתחים, כלומר יש לנו פה כן יחידות. אז בכדי לאפשר את הממשק הזה בין סביבת סימולינק לבין סביבת סימסקייפ, אז אנחנו נזרים במתרגמים האלה, כן, הקונברטרים האלה, מסימולינק לפיזיקל סיגנל, ומפיזיקל סיגנל לסימולינק, אוקיי? אז כלומר, אם אני רוצה למדוד או לקחת אלמנט פיזיקלי ולהציג אותו בתוך סימולינק, אני אשתמש בבלוק הזה של הפיזיקל סיגנל to סימולינק קונברטר, אוקיי? ניקח את זה למשל לפה ונחבר אותו לתוך המהירות הזוויתית. כנ"ל אם אני רוצה לראות את הזרם, אני יכול פשוט לשכפל את הבלוק הזה ולשים אותו בצורה כזאת. בכדי להפעיל סיגנל פיזיקלי, אני אשתמש בתרגום מסביבת סימולינק לסביבת סיגנל פיזיקלי, ואני אחבר את זה בצורה כזאת. ופה למשל כדי לתת חיבור של סימולינק, אני יכול ללכת לכל בלוק של סימולינק, במקרה הזה אני אקח סתם למשל step response או step source, ואת הסטפ נקבע שהוא יתחיל בזמן של שנייה אחת, והערך הסופי שלו בעצם יהיה 1 וולט, אוקיי? עכשיו בתוך היחידות אני יכול לקבוע שזה יהיה 1 וולט, אוקיי? אוקיי. הרשת הפיזיקלית שלנו היא נעזרת בסולברים, כלומר פוטרונים ייחודיים וייעודיים שלה כדי לגרום לה לרוץ בצורה יותר מהירה,
ואתה אפשר לראות פה בעזרת הבלוק הזה של ה-Solver Configuration. אני אחבר אותו איזשהו מקום, באיזשהו מקום פה לאורך הרשת, זה לא משנה אם זה בחלק המכני או בחלק החשמלי, רק צריך שהוא יהיה מחובר לתוך הסביבה עצמה. בתוך הסולבר למשל אפשר לראות הגדרות כאלה, אם אני רוצה להתחיל מתוך steady state, האם נעזר בסולבר על המקומי או לא, כרגע זה לא משנה לסימולציה שלנו. אוקיי? אז אם נראית את הסימולציה, והסימולציה רצה כרגע למשך 10 שניות והיא פה סיימה, אז נוכל לראות בעצם מה קיבלנו בתוך היציאה, כלומר פה אפשר לראות את התגובה למדרגה של המתח, אז בעצם הזרם עלה בזמן אחד, עלה לזרם של 1 אמפר, ולאט לאט התחיל לרדת למטה. אם נסתכל על המהירות הסיבובית, אני יכול לראות שהמהירות הסיבובית בעצם בזמן אחד היא מתחילה לעלות, עד שהיא מתעצבת על איזשהו ערך סופי. כל הבלוקים שלנו בתוך סביבת TeamScape הם כמובן פרמטרים, כלומר אם אני רוצה להסתכל על פרמטר של אחד הבלוקים, אני לוחץ לחיצה כפולה עליו, ופה למשל אני יכול לראות את הפרמטרים של הבלוק שהוא רזיסטור, כלומר נגד, ואני חושב שכרגע הוא מכיל ערך של 1 אום. אם אני רוצה לשנות את זה, כמובן אני יכול לקחת פנימה ולשנות את זה ל-LS, אני יכול לכתוב פה ערך של R ואז להגדיר אותו בתוך סביבת MATLAB, וכמובן שגם פה יש לי יחידות שאני יכול לשחק איתן, כן, אני רוצה באום, קילו, מגה אום וכדומה. כמובן שסימסקייפ, חלק מהיתרונות של עבודה בתוכה, זה שאם אני משנה פה חלק מהיחידות וחלק יהיו באום וחלק בקילו, אז היא יודעת בעצם לבצע את ההמרה ואת השילוב בצורה מתאימה, כדי שלא נפספס משהו בהמרת היחידות. החלק הזה, כמו שדיברנו עליו קודם, בעצם מה שעושה זה לקבוע בעצם את המקדם הזה של K, כלומר כמה, מה אותו KI שאנחנו צריכים לעבוד איתו, במקרה הזה זה 0.1 בוט לכל רדיאן השנייה, שוב אפשר לקבוע פה את הערך ולהמשיך בצורה כזאת. כמובן גם אינרציה, אוקיי? יחידות של 0.01 קילוגרם מטר בריבוע, אני יכול לשלוט על היחידות כמובן, ולסיים בזה. אז TeamScape יושב בתוך סביבת סימולינג, ולכן יכולה להיעזר גם בכל היתרונות שבתוך סביבת סימולינג. למשל, אם אני רוצה לייצר בלוק חדש, למשל, זה המנוע שלי, ואני עכשיו אני יודע שהוא מורכב מכל האלמנטים הללו של הנגעת צליל, אותו מעבר בין יחידות, בין מערכת חשמלית למערכת מכנית והאינרציה, אז אני יכול לבחור את כל הבלוקים האלה, לסמן את הכל בכפתור ימני, לייצר סאבסיסטם, ניכנס פנימה, ובעצם מה שאני עושה, אני מייצר היררכיה חדשה, כלומר אני מייצר בלוק חדש או רכיב חדש, ואני עכשיו יכול לתת בעצם שמות לכל אחד מנקודות החיבור שלו. למשל פה אני יודע שזה כניסה של מתח, אז למשל פה זה יהיה מתח החיובי, מתח הפלוס, ופה זה יהיה מתח המינוס. בצד השני פה זה יהיה נקודת הסיבוב, הרוטיישן, ופה בחלק התחתון זה יהיה נקודה שהיא קבועה, אני אקרא לזה common. אני יכול לשלוט גם על המיקום, אם זה בצד ימין או בצד שמאל של הבלוק, במקרה הזה באמת שני הבלוקים, שני החלקים האלה הם בצד ימין, החלקים האלה צריכים להיות בצד שמאל. אוקיי? וכעת שאני מסתכל על על מה שעצרתי מלמעלה, אני רואה שיש לי פה בעצם בלוק חדש, שמכיל את השמות שהגדרתי, כלומר פלוס מינוס R וקומן. אני יכול לתת לזה כמובן שם, למשל לקרוא לזה מוטור או דיסי מוטור, ואני יכול גם כמובן להוסיף לו מסכה, להוסיף לו איזושהי תמונה כדי שיהיה יותר קל לזהות את זה, אז נחץ פה על Add Icon Image, נבחר מתוך רשימה את התמונות שלנו, ונוכל לראות שבעצם יצרנו עכשיו בלוק חדש. את הבלוק הזה שוב כמובן שאפשר להריץ, אפשר לבוא ולשכפל אותו, אני יכול לשמור אותו בתור בלוק חדש בתור ספרייה, כלומר בדיוק כמו כל בלוק סימולינקי אחר. אחד הדברים היותר שימושיים בתוך סימולינק זה יכול בעצם להגדיר פרמטרים לכל בלוק, וזה שוב אני עושה פה על ידי כפתור ימני, מאסק ואדיט מאסק, ופה תחת הנושא של פרמטרים אני יכול להוסיף פרמטרים שהם ברי שליטה, למשל להוסיף, למשל אם אני רוצה לשלוט על הפרמטר של האינרציה של הבלוק, אז אני אוסיף פה פרמטר חדש ואני אקרא לו J, ונוסיף פה את הפרומט למשתמש, למשל Enter Value of Inertia, אוקיי? או Mechanical, בוא נשנה את זה ל-Mechanical Inertia. Mechanical Inertia. אוקיי? וכעת בעצם ברגע שאני נלחץ פעמיים על הבלוק עצמו, במקום להראות לי מה שנמצא בפנים, אני יכול לראות בעצם את הפרומט הזה, את אותו UI למשתמש. כמובן שאת הפרמטר J, אני יכול לבוא ולקשור אותו פה לתוך האינרציה הזאת, שיהיה על J, ואם ניתן לו ערך פה בתוך המסכה של 0.01, אוקיי, 0.1, אני אוכל כמובן שוב להריץ את הסימולציה, ולראות את התוצאה
כעת עם אינרציה יותר משמעותית, אינרציה יותר גדולה, אם נקטין את האינרציה, אז נוכל לראות שהמערכת תגיב כמובן בצורה הרבה יותר מהירה, אוקיי, ולראות שהיא בעצם מגיעה למהירות הסופית שלה הרבה יותר מהר מאשר קודם. הראיתי לכם כיצד אני מחבר סנסורים או חיישנים בעצם לכל המקומות השונים בתוך המערכת, אבל מה קורה בעצם אם שכחתי להוסיף איזשהו חדש, אם אני רוצה למצוא איזשהו ערך חדש שלא ביקשת אותו קודם, אז בעצם בתוך סביבת סימסקייפ אני יכול לבוא ולבקש בעצם מתוך המערכת עצמה להקליט את כל הסיגנלים שנמצאים בתוך המערכת, ואתה אני יכול לעשות בצורה די פשוטה על ידי גישה לתפריט המודלינג, תחת המודל סטינגס, פה בעצם אפשר לראות כל הקונפיגורציה של כל מודל של סימולינג, וכמובן שברגע שאני מוסיף בלוקים של סימסקייפ, אז נתוסיף לי פה בעצם הטאב הזה או הלשונית הזאת של סימסקייפ, ופה אני יכול לבצע בעצם נושא של דאטה לוגינג, ואת אומרת שכרגע אני מקליט בעצם את כל הסיגנל שרצים בתוך המערכת, בעצם הכל נשמע לתוך משתנה שנקרא סימלוג, ואני יכול לבקש גם לפתוח את הוויור הזה בתום ההרצה של הסימולציה, ואני יכול כרגע להריץ, בעצם ברגע שהסימולציה תסתיים, אז גם יפתח לי הוויור הזה, אוקיי? מה שאנחנו רואים בעצם בתוך הוויור הזה, זה ויור שמאפשר לי לראות בעצם את כל הסיגנלים הפיזיקליים שנמצאים בתוך המערכת, למשל תחת הבלוק של ה-DC מוטור, אני יכול ללכת יכול לראות כל הרכיבים שנמצאים בתוכו, אותו סליל, אינרציה, נגד וכדומה, ברגע שאני אפתח כל אחד מהם, אני יכול לראות את למשל בעבור הנגד לראות את הזרם שמופעל עליו, לראות את המתח שנופל עליו, עבור האינרציה אני יכול לראות את המהירות הסיבובית ואת המומנט, אוקיי? בעצם לפי רכיב אני יכול לראות בעצם את כל החלקים שמעניינים אותי בתוך הסביבה הזאת. בסדר, אז בעצם בזאת שמנו למדל את אותו מנוע DC שלנו, והראינו לך אני יכול בעצם לייצר בלוקים חדשים, מתוך רכיבים קיימים, כלומר איך אני לוקח את אותם מבני בניין שנמצא אותנו פה בתוך הספרייה של הסימסקייפ, ואפשר גם בעזרתם לייצר אלמנטים חדשים, סביבות חדשות. אז ראינו בעצם דוגמה יחסית פשוטה של בנייה של מנוע חשמלי, ואני רוצה להראות לכם עוד דוגמה אחת שהיא מאוד קלאסית, שמדברים על משוואות ופתרון של משוואות דיפרנציאליות, דוגמה של עגלה שמחליקה לאורך ציר X. יש למעשה כאן עגלה אחת, עגלה שנייה, עגלה שלישית. בין כל עגלה לעגלה יש קפיץ ומרסן, אוקיי? וכשאני מרץ את הסימולציה, אני יכול שוב לראות את ההשתנות של המיקום ושל המהירות של כל אחד מהעגלות האלה. אז מה בעצם הרווחתי בזה? הרווחתי בזה שהשתמשתי בעצם ובניתי רכיב חדש, שנקרא עגלה. את הרכיב הזה אני יכול לשכפל. המשוואות המתמטיות שבכלל לא הייתי צריך להתעסק איתן נפתרות בעבורי מאחורי הקלעים, ובסופו של דבר אני מתמקד בבעיה עצמה ולא במשוואות. למעשה סימסקייפ, יחד עם צוות המפתחים של מאת'רוקס, פותרים את כל הבעיה המתמטית עבורי. כפי שציינתי קודם, סימסקייפ מאפשרת גם יצירה של רכיבים חדשים בעזרת שפה ייחודית המבוססת על מטלאב. השפה מאפשרת מצד אחד לערוך רכיבים קיימים ולהוסיף רכיבים חדשים, אך גם להוסיף תחומי פיתוח חדשים, כמו למשל להוסיף דומיין חדש שלא היה קיים עד כה. למשל, שילוב של חומר חשמלי יחד עם חומר כימי. בעצם, סימסקייפ מאפשרת לנו לעבוד לא רק עם בלוקים קיימים ומוכנים, אלא גם לייצר קוביות חדשות שלא היו קודם. למה להסתפק במה שאנחנו מספקים לכם, או שהיצרה מספק לכם, אם אתם יכולים לכתוב בעצמכם בדיוק את מה שחסר לכם? כמובן שבמידה ויצרנו רכיב חדש, אנחנו יכולים להגן על ה-Intellectual Property שלנו, על ידי שימוש בפקודה מתאימה של SSC Protect, ממש כמו P-Code של MATLAB. אני אפתח דוגמה מוכנה, שקוראים לה SSC Ultra Capacitor, ומה שאנחנו רואים כאן זה למעשה מעגל חשמלי, אוקיי? שמורכב מאוסף של אלמנטים שמופיעים בספרייה של ה-Electrical Elements של Simscape, וכאן רכיב חדש שנוסף למערכת, נקרא LOSSY Ultra Capacitor. די בקליק על הרכיב הזה, אני יכול לראות את הסט של הפרמטרים והיחידות שמשויכים עבורו, ואם אני לוחץ כאן על הלינק הזה, אני יכול לראות את המקור, או את קוד המקור של הרכיב הזה. בואו ננסה להציג את כולם אחד ליד השני, ואז נוכל לראות בצורה יותר טובה את מה שקיבלנו. אז, כאן בקוד אני יכול לראות למעשה את כל הקוד שמאפיין את הרכיב הזה. אז קודם כל אשתמש במילה ייחודית שנקראת קומפוננט, בצורה כזאת אני יכול לייצר רכיב חדש, והשם של הרכיב זה לוסי אולטרה קפסיטור. שימו לב שפה מופיע התיאור של הרכיב, ואם אני מסתכל על הממשק למשתמש שבסוף אני מקבל מהבלוק עצמו, אז זה למעשה יש כאן העתקה בתוך הקוד.
הקוד עצמו. הנאודס זה למעשה נקודת החיבור של הרכיב. אפשר לראות שיש פה שתי נקודות חיבור, פוזיטיב ונגטיב, שהן למעשה יחידות, כניסות חשמליות. הן מופיינות ברכיב עצמו על ידי שני פורטים למעלה ולמטה, בחלקו העליון ובחלקו התחתון. בחלק העליון לפי הסימן פלוס, בחלק התחתון הסימן מינוס, ואפשר לראות את זה גם ברכיב עצמו. הפרמטרים של הרכיב הם 5, מופיע כאן גם הערך הדיפולטי שלהם וגם יחידות היחידות שלו, ואת זה שוב אנחנו רואים בממשק למשתמש. Nominal Capacitance, את V שווה 0, יש יחידות של 1, פרד. שוב, אוטומטית, סימפקט מאפשר לי גם לשנות כאן את הרכיבים. המשתנים, אלה בעצם המשתנים הפנימיים שלא נחשפים למשתמש, אלא משתמשים בהם לצורך פתרון של משוואות המתמטיות, I ו-VC. אנחנו נעזרים בקוד מטלאב בכדי לוודא שהמשתמש לא עוזים פנימה פרמטרים שהם לא מתאימים. למשל, אם הקיבוליות שלי קטנה מ-0, אני מוציא למשתמש איזשהו סיגנל של שגיאה. ולבסוף, אני מגדיר את המשוואות עצמם. קודם כל, אני יכול להגדיר משתנה ביניים שזה V, שזה בעצם ההפרש בין שתי הנקודות על גבי הקבל, ואת הגדרת המשוואות עצמם על ידי זהות. I מוגדר כהמשוואה הזאת, ו-V מוגדר כהמשוואה הזאת. שימו לב שאם אני צריך לגזור איזשהו משתנה מסוים, או להשתמש ביכולות מתמטיות אחרות, אני יכול להשתמש במילה השמורה דריבטיב. אז I מורכב מזהות של גוזרת גם את משתנה הכניסה VC. לאחר שעשיתי זה, אני יכול לאפיין את הרכיב גם עם תמונה ייחודית משל עצמו, ולבסוף להריץ את הסימולציה ולראות כיצד המערכת שלי מתנהגת. בצורה דומה, אפשר להסתכל גם על הרכיבים בסביבות הרבה יותר מורכבות, למשל SSC, Engine, Cooling System, וזה מודל שלם של מערכת שמבוססת בקרת טמפרטורה על מנוע בנזין. כל הרכיבים כאן הם רכיבים שנוספו במיוחד לטובת הדוגמה הזאת. למשל הטרמוסטט הוא רכיב חדש מתוך דומיין חדש שנקרא Engine Cooling Components. אוקיי? שוב, מופיעים כאן המשתנים שלו, הפרמטרים שלו, התחול של המשתנים, ולבסוף סט המשוואות שכמובן יכול להיות הרבה יותר מורכב מאשר מה שהצגתי קודם. למשל, הנפח כפול הצפיפות, כפול הקיבוליות, כפול הנגזרת של הטמפרטורה, שווה למשוואה עצמה. סימסקייפ יכולה לחסוך זמן רב בבניית אף טיפוס בגלל היכולת לייצר קוד בתוך המודלים הללו. מכיוון אחד, ניתן לחבר רכיב תוכנתי ולהריץ אותו למול מודל הפלנט בסימולציה, בתהליך שנקרא פרוססור אין דה לופ. בצורה זו אנחנו יכולים לבדוק את פונקציונליות המעבד שלנו למול סימולציה תוכנתית. בתהליך של Hardware in the Loop, אנו ניקח את מודל הפלנט, נמיר אותו לקוד ונריץ אותו על גבי מחשב סימולציה ייעודי. בצורה זו אנו יכולים לבצע בדיקות זמן אמת בזמן אמת, אך מבלי שיש לנו את הרכיבים הפיזיים הסופיים. בצורה זו אנו יכולים לגלות חוסר התאמה או להציב שגיאות, ולמעשה לבצע בחירה נכונה יותר של הרכיבים הפיזיים שאותם נרכוש עבור הפרויקט. אגב, משתמשים ביכולות זו במקומות שבהם בדרך כלל עושים סימולציות היברידיות. אז ראינו היום כי ניתן לעשות שימוש בסימסקייפ בכדי למדל מערכות מסוגים שונים. יש לציין כי למסרוקס יש כלים ייעודיים נוספים אשר מציעים לכם גם בלוקים נוספים, אך גם יכולות ייעודיות לסביבות אלו, כפי שציינתי למשל עבור תכנון של מערכות הספק. לסיכום, היום ראינו את סימסקייפ שמאפשר את תכנון פיזי של מערכות ורכיבים במספר תחומים ולשלב את כולם יחדיו. ראינו כיצד ניתן לעסוק בפתרון הבעיה ולא המשוואות המתארות אותה. ראינו כיצד ניתן לייצר רכיבים חדשים בעזרת הסימסקייפ לנגוויג', וכמובן ראינו כיצד סימסקייפ היא חלק מסביבת סימולינק ובעצם מרחיבה את היכולות שלה ביכולות נוספות. למידע נוסף על סביבת סימסקייפ תוכלו ליצור איתי קשר או להיכנס לאתר שלנו. יש לנו גם לא מעט מידע בערוץ הבלוג שלנו. אציין כאן כי במהלך חודש אפריל יש לנו כנס ייחודי בסביבת סימולינק, אז אני אשמח לראות אתכם שם. תודה רבה על ההקשבה והפעילות המפורטת בחלונות הצ'אט והשאלות. במידה ויש שאלות נוספות, אשמח שתרשמו אותן בחלון המתאים, או שלחו לי מייל אם אתם חייבים לברוח.